שלום, אנחנו כאן בקאר אקספרט. פה אנחנו מרכז לטיפוח הרכב בגן יבנה. אנחנו פה שוטפים מכוניות ידנית בלחץ של מים, אחר כך שוב סבון ושוב לחץ של מים, שיטה מיוחדת, והאוטו חיצונית יוצא נקי, ואז הוא עובר לשטיפה פנימית. ניקיון של קורות, פלסטיקה, לאחר מכן שואבים את הרכב עם שואב רב עוצמה בצורה יסודית. מה שנשאר בסופו של דבר, פינישים, אנחנו עושים את המקסימום כדי שאתם תקבלו את הרכב הכי נקי שאפשר. אנחנו גם עושים פוליש וקס שמביא את האוטו למצב חדש, ואנחנו גם מחדשים ריפודים. אני מחדש ריפודים עם אחריות. אנחנו נשמח לקבל אתכם כלקוחות ושתהיו מרוצים ושתצאו מפה עם חיוך.